אבל מה, אבל מה האמת? האמת היא שכל סיפור הוא יחידה בפני עצמו. זאת אומרת, קודם כל, כל סיפור הוא יחידה בפני עצמו, וכלפי חוץ, זה נראה לך סיפורים אחרים. יש לך סיפור כללי, ובאמצע מספרים עוד סיפור. או שלפעמים יש, נגיד, בסיפור על הקבצנים, שכאילו הסיפור מתחיל עם מלך, שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ואז פתאום הסיפור הזה מסתיים, ופתאום שני ילדים הלכו לאיבוד ביער. פתאום, מה עם המלך? מה איתו? כאילו לא דיבר עליו יותר כלום. עכשיו, לפעמים הוא כאילו עובר מסיפור לסיפור, בתוך אותו סיפור, כאילו לא ברור מה היה ההמשך של הסיפור בהתחלה. עכשיו, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר שכל סיפור הוא רעיון. מה שאני רוצה להגיד לך זה ככה, כל סיפור הוא רעיון בפני עצמו. עכשיו, הפנימיות של הסיפורים היא אותה פנימיות. זאת אומרת, המהות של הסיפור הזה, המהות של הסיפור, נגיד שיש לך סיפור ראשי, בתוכו עוד סיפור. עכשיו, המהות של הסיפור הזה, המהות של הסיפור הזה זה אותו סיפור. עכשיו, בהלבשה החיצונית, זה מולבש לך שכאילו זה הסיפור הראשי וזה הסיפור המשני. ובראש שלך זה אפילו מתחבר לך, אתה אומר, זה סיפור ראשי, זה סיפור משני. אבל האמת היא שהסיפור הזה, הוא מספר את הסיפור הזה, והסיפור הזה, הוא מספר את כל אחד מתתי הסיפורים שבתוכו. אתה מבין את הכוונה? כן. מה הבנת? מה שהבנתי, כאילו, שהסיפור נגיד הולך לפי סדרות של, כאילו... סיפור ראשי נגיד. ותתי סיפור. מקיף. כן. אז כאילו... ובתוכו יש צמצומים. כן. אז בעצם גם הסיפורים הקטנים, או תתי סיפורים, הם בעצם גם במהות שלהם זה... הם... כאילו אם תבין את הסיפור הפנימי... את הסיפור הכללי. אלא מה? הלבושים, כאילו. נכון, עכשיו מה השכל שבדבר? אם נפשית, אם נסתכל יותר לעומק על הדבר, מה נסתכל יותר לעומק? בוא נסתכל יותר לעומק. יש לך אינסוף. אינסוף ללא צורה. עכשיו, מתוך האינסוף הזה יש לך צמצום. עכשיו, בוא ניתן דוגמה ספציפית איפה, כשאני מדבר, זה בדיוק כמו סיפורי מעשר של רבי נחן באותו מבנה. נגיד שמישהו שואל אותי שאלה. עכשיו, מה התשובה האמיתית למה שהוא שואל? התשובה האמיתית למה שהוא שואל בכלל נמצאת מחוץ לשכל. עכשיו, אני לא יכול לתת לתשובה מחוץ לשכל, אז מה שאני עושה, אני לוקח איזו תשובה בשכל, אני לוקח את האין שכל הזה, מצמצם אותו לתוך אין שכל ונותן לו. עכשיו, לפעמים כשאני מסביר איזה רעיון, אני פתאום לוקח חלק ברעיון, ואני כאילו מסביר את החלק הזה ברעיון, אז לפעמים, את החלק הזה, אני כאילו, מה זה אומר בעצם? לקחנו מקיף, נגיד שמישהו ממש מסביר לו את זה, נגיד איזה תשובה, איזה שכל, אז השכל מורכב מהרבה פרטים, ופתאום מסבירים את אחד מהפרטים עם עוד צמצום אחר, זה כאילו צמצום בתוך, כאילו צמצום, עוד צמצום, ואז לפעמים גם הפירוש עצמו, גם ההבהרה, היא צריכה עוד הבהרה. אז מספרים עוד סיפור, אבל מה האמת האמיתית? שזה אותו דבר, כי אם אתה תבין את ההבהרה שפה, בעצם הבנת גם את הכללי. רק שבמוח של הבן אדם זה מצטייר לו כמו, רגע, זה הרעיון הראשי, זה הרעיון המשני, אבל זה אותו דבר. זה כאילו אותו רעיון, רק שכל פעם אומרים לך אותו, רק כל פעם אומרים לך אותו אחרת, ושמים את המילות קישור בצורות שונות. אני אתן לך עוד דוגמה. נגיד, בעוד אנלוגיה נוספת, נגיד שרבי נחמן אומר, או לא רבי נחמן, או בוא נגיד, נגיד שאני אגיד לך, אם תהיה אמיתי, זה יגרום לך להבין את המציאות, ואז יגרום לך להיות שמח. נניח, באותו מידה יכולתי להגיד לך, אם תהיה שמח, זה יגרום לך להיות אמיתי, וזה יגרום לך להבין את המציאות. גם זה אפשר לחבר. אפשר להגיד לך, לא, אם תבין את המציאות, זה יגרום לך להיות אמיתי ושמח, או יגרום לך לשמח ואמיתי. אפשר להקים את זה איך שרוצים. כי מה האמת? שזה אותו דבר. כאילו, זה אותו דבר. אבל עבור השומע, מרכיבים לו את זה בכל מיני מבנים. אז אותו דבר, יש לך איזה סיפור, או רעיון, ואז כאילו מחברים לך אליו עוד סיפור, ובונים לך מזה דבר שנראה לך כמו איזה מבנה כזה, אבל מה האמת? שמאיפה שאתה עומד, זה נראה לך מבנה של רעיונות. אבל זה לא באמת מבנה. זה דבר אחד, שרק חוזר על אותו דבר בדיוק,
ובכל פעם שמים לינק אחר, פעם עושים חיבור כזה, פעם עושים חיבור של סיבת הוצאה, פעם עושים חיבור של נגיד מחויב אפשרי, מבנה, כאילו נגיד הוא רק הילד שלו, הוא רק תוספת עליו, אבל מה האמת האמיתית? שזה אותו דבר בכלל. אתה מבין מה אמרתי? כן. עכשיו, אם אתה לוקח את זה יותר עמוק, אם אתה לוקח את זה יותר עמוק לחיים, אז ביום יום קוראים לך כל מיני דברים. לדוגמה, אתה עושה משהו ופתאום קורה משהו, ופתאום בגלל שקרה משהו קרה עוד משהו, ופתאום קורה עוד משהו, וכי גם הסיפור שלך, של החיים שלך, הוא גם נראה דומה כסיפור ראשי. בתוך הסיפור הראשי יש תתי סיפורים, יש כאילו את כל החיים כסיפור אחד. בתוך זה יש לך את הסיפור שהיית ילד, את הסיפור שהיית אדם בוגר, את הסיפור שעשית ככה, את הסיפור שזה, אבל בתוך כל סיפור יש עוד תתי סיפורים. אבל מה האמת האמיתית? זה אותו סיפור. זה אותו סיפור, רק שחיברו לך אותו בצורה מסוימת. זאת אומרת, המהות של כל הסיפורים היא אותו מהות. נגיד, אפשר להגיד שאתה עולה לעבודה ויש כמה אירועים, כאילו? נכון, אין דוגמה. אתה עולה לעבודה, אבל... כן, לא, אבל מה... באוכל יש משהו... כן, כן, לא, אבל מה האמת? שהמהות, המהות של האירועים היא אותה מהות, כי מה המהות של כל האירועים? המהות של כל האירועים זה שיש אותך, יש את המציאות, או שאתה רוצה אותה, או שאתה לא רוצה אותה. אלא מה? שאם היו מביאים לך את זה ככה, אז לא היה לך כאילו קשר בין האירועים. וגם היה לך יותר קל, וגם היית כאילו קולט את הפרינציפ, ואז לא המשחק. זאת אומרת, אם המציאות הייתה אומרת לך, תקשיב, לא משנה מה יקרה לך, בסוף לא יכול לקרות לך שום דבר מעבר לתרצה או לא תרצה את המציאות. זאת אומרת, גם מה? בזה מסתכם כל הסיפור? כאילו מה? זה כל העניין כולו, שאו שאני רוצה או שאני לא רוצה. אז המציאות, כדי ליצור משחק, או כדי ליצור מניעה, או לא משנה מה הסיבה, אז בעצם היא יוצרת לך את זה כאילו זה סיפור, וכאילו זה בגלל זה, וזה בגלל זה, אבל זה לא בהכרח ככה. יש פה פרינציפ אחר בכלל. תראה, מי ששומע אותי מספיק פעמים, בשלב מסוים הוא שם לב שאני כל הזמן חוזר על עצמי. מה זאת אומרת חוזר על עצמי? למרות שאני אומר דברים שונים, גם כשאני אומר דברים שונים אני חוזר על עצמי, כאילו זה תמיד אותו מנגינה, מה שנקרא, אותו מנגינה שחוזרת על עצמה בכל מיני לבושים שונים. עכשיו, אם אתה תשים לב שהחיים שלך הם אותו דבר, כאילו כל מה שקרה לך עד היום בעצם קרה לך רק דבר אחד, כאילו המהות של כל מה שקרה לך היא אותה מהות, ויותר מזה, גם כל מה שאי פעם יקרה לך זה גם כן אותו דבר. בסופו של דבר יש אותך, יש מציאות חיצונית לך, ויש, או שאתה רוצה אותה, יש כמה אתה רוצה אותה וכמה אתה לא רוצה אותה. וזה לא משנה איך צריך את זה. בין אם זה פה, בין אם זה בגן עדן, בין אם זה בגיהנום, בין אם זה פה, מה זה משנה? בסוף זה כמה אתה רוצה, כמה אתה... בסוף כל המשחק הוא לא מסתכם ואתה רוצה או לא רוצה, אתה רוצה או לא רוצה. אלא מה? אם סתם הביאו לך דברים, אתה רוצה או לא רוצה, רוצה או לא רוצה, זה לא יעניין, זה יראה לך כזה מטופש. אז מה עשו? בנו לך מזה סיפור כללי שיש כאילו זה קרה בגלל זה וזה קרה בגלל זה, כאילו חיברו לך פה דברים. אני בעצם מנסה ליצור לך אנלוגיה בין הסיפור של הסיפור המעשיות לבין הסיפור של ההרצאות שאני מדבר, לבין ההרצאות של החיים שלך, לבין הסיפור. להראות לך שבסוף אפילו שזה נראה לך סיפורים שונים. אתה אומר, מה? מה שדיברנו עכשיו על המבנה של סיפורי מעשיות, מה זה קשור לחיים שלך? לא, זה אותו סיפור, זה אותו סיפור. החיים שלך, המבנה שלהם, הוא בדיוק לפי אותו מבנה של, לפי אותו מבנה של הסיפור המעשיות. כל העולם כולו עובד על אותם מבנים. אלא מה? שלפעמים זה מתבטא בסיפור המעשיות, לפעמים זה מתבטא בחיים, עכשיו, לפעמים אתה רואה שזה אותו דבר, לפעמים אתה לא רואה שזה אותו דבר. אבל בסוף זה אותו דבר. כאילו, אני אסביר, פעמים אתה קורא את הסיפור המעשיות, אתה רואה סיפור בתוך סיפור, אז יש את הטיפש, שאומר זה סיפור בתוך סיפור. יש את החכם, שזה אומר זה אותו סיפור, רק שהלבישו אותו במבנה מסוים, אוקיי? ויש מישהו יותר חכם, שהוא רואה שכל הדברים בעולם זה בעצם אותו רעיון. כי יש הטיפש, חושב, שמה שקרה לו בבוקר פה, זה שונה ממה שקרה לו שם בערב. זאת אומרת, מה זאת אומרת? זה שני דברים שונים.
פה זה דבר אחד, פה זה דבר אחר. אבל מישהו חכם רואה שלא משנה מה קרה לך, זה בסוף אותו דבר. מה הוא אותו דבר? המבנה הוא אותו מבנה. המבנה הוא אותו מבנה. המבנה של כל האירועים הוא אותו מבנה. זה אינטראקציה בין שני הפכים שאחד מושך לפה, אחד מושך לפה. ושניהם מנסים להתאחד ושניהם מנסים להיפרד. המבנה של כל מה שהיה הווה ויהיה הוא אותו מבנים. אלא מה? שלפעמים זה קורה לך בשנייה. נגיד שהרגל מגרדת לך. זה... אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה עושה איזה פעולה. ובדרך תוך כדי שאתה עושה פעולה, הרגל מגרדת לך. עכשיו לכאורה. תגיד, רגע, הפעולה, יש את הפעולה הכללית, ויש את הרגל שמגרד, שזה כאילו סיפור בתוך סיפור. אבל זה לא נכון, זה אותו סיפור. זה בדיוק אותו סיפור. זה בדיוק אותו סיפור. אם אתה תבין מה המהות של שהרגל גרדה לך, זה שאתה לא רצית את המציאות. וזה פעם מולבש בצורה כזאת, פעם מולבש בצורה כזאת. אבל זה אותו סיפור. זה לא סיפור אחר. אתה מצליח להבין? קצת? אני, מה שאני מנסה להגיד לך, זה שכמו שפה, בסיפור המעשיות, אתה בסוף מצליח לראות שהסיפורים חוזרים על עצמם, ולמרות שזה סיפור בתוך סיפור, זה בכלל מספר את הסיפור הראשי, זה כאילו אותו סיפור, כל פעם החליפו את השמות. כמו שיש לך איזה מבנה, פעם אמרו המלך, המלכה והבן מלך, פעם אמרו המלכה, העבד והמשרת, פעם אמרו הסוס, החמור והתרנגול, לא יודע, כל פעם, אבל זה תמיד אותו סיפור. אז מה שאני בא להגיד לך, שתבין שזה אותו, שהדבר הזה הוא נכון לגבי כל החיים באופן כללי. רגע, זה גם אותו רעיון שגם שמתי לב שיש מבנה שחוזר על עצמו, כאילו, יש איזה אירוע שקרה עם מישהו, זה חוזר, כאילו, יש איזה מוטיבים שחוזרים על עצמם כבר. כאילו זה גם ראיתי שזה משהו מיוחד. מה הדוגמה? איזה מוטיב? נגיד בשבע הקבצנים נגיד. אז כאילו הרבה דברים, אם מה שקורה אותו דבר כמו שקרה עם הראשון, קרה עם השבע בית. חוץ מפרט אחד, בדיוק. חוץ ממשהו ספציפי. אז, אבל זה גם שמתי לב שזה מקביל בסיפורים נוספים שלו, שמתי לב. לא בסיפור. יותר מזה, גם כל הקבצנים זה בכלל אותו קבצן. מה, זה לא שבעה שונים, זה אותו אחד. כי אתה לא יכול להיות חרש בלי להיות עיוור. אם אתה עיוור, אתה חרש, אם אתה חרש, אתה... זה אותו דבר. אלא מה? שאם הוא יספר לך על מישהו שהוא היה קבצן, עיוור, חרש, בלי זה, בלי זה, בלי זה, אתה תגיד, לא יכול להיות. אז הוא אומר, בסדר, בסדר, בוא נספר לך על שבעה אנשים שונים. אבל גם אחד מהם לא יכול להיות. גם להגיד מישהו שבלי יד, מישהו שלא רואה כלום, ושהוא בו זמנית הוא עוד לא נולד, ושהוא נולד, וזה איך יכול להיות? גם זה לא יכול להיות. הוא כאילו לוקח את אותו סיפור, הנה דוגמה, בקבצנים, הוא לוקח את אותו סיפור, את אותו רעיון, ומלביש לך אותו בשבעה לבושים שונים. פעם הוא מלביש לך אותו דרך לא רואה, פעם דרך לא שומע, דרך אין צוואר, אין פה, אין זה, אין זה. אבל זה אותו סיפור, הוא סיפר את אותו סיפור. זה לא סיפור אחר. בסיפור על המלך הענב, מה הוא סיפר? שאיך החכם ראה את המלך? שעל ידי שהוא היה חרש ועיוור, שהוא כאילו לא ראה את המדינה, לא ראה את השקרים, לא שמע את השקרים, שמע, לא ראה את המלך. אבל זה בדיוק כמו הסיפור עם הקמצנים. זה אותו סיפור שאומר, אני אין לי שום שמיעה בעולם, זה אותו סיפור. מה השכל שבה דבר? שברמת הצורות זה נראה שונה, אבל ברמת המהות זה אותו דבר. ומה השכל של הדבר העוד יותר? שעבורך בחיים שלך, יש לך הרבה סיפורים שקורים לך. והאמת היא שזה אותו סיפור. יש מבין? מה הדוגמה להגיד שתי סיפורים בחיים שלי זה אותו דבר? אפשר לראות? כן, אתה לא שם לב שמתישהו, האם מתישהו, אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך איזו התמודדות מסוימת. אז אתה אומר, נגיד לדוגמה, נגיד אתה אומר, אולי אם אני אעשה ככה וככה, אני אוכל להתחמק מההתמודדות הזאת, נגיד. אבל מה אתה שוכח? שאתה מתחמק רק מההתמודדות בצורה. אבל אם תברח מהצורה הזאת, הרי לא באמת פתרת את הבעיה המהותית.
אז אתה תבוא לך התמודדות אחרת לדוגמה. זה אותו דבר. אבל טיפש אומר, לא, אני אפתור את הבעיה. בוא נסנה. אבל לא פתר את הבעיה, יש בעיה מהותית, שהיא חוזרת על עצמה בכל החיים שלך, תמיד, בכל רגע ורגע מחדש, שהיא, שאתה לא רוצה.